עניין פלא גדול שצריך לשים עליו דגש וצריך, זו שאלה צועקת לשמיים, איך יכול להיות שכל האימהות, ארבע האימהות שלנו, היו עקרות? נכון, אנחנו נפתח את הרעיון הזה. איך יכול להיות, אבל איזה מזל ביש, איזה מזל נחס. אפילו לאה, כתוב שהשם שמע שהיא שנואה ויפתח את רחמה. משמע היא הייתה עקרה. הייתה עקרה. אבל למה דווקא הם? הרי הם היו צדיקות. הם לא היו אנשים, איך אומרים, שיש להם הרבה עבירות שהם היו צריכים לשלם על זה. וכל העולם מסביבם, כולם יולדים. רואים ספר בראשית, זה הוליד את זה, הוליד את זה, הוליד את זה, הוליד את זה. אז מה קרה? מגיעים פה, שרה לא יכולה. רבקה לא יכולה. רחל לא יכולה. לאה לא... כולם דווקא עם האות הקדושות, כולם עקרות. וזה דבר חמור, התפרסם בסיפור יפה בשם הבעל המעשה, זה סיפור שהתפרסם בשם הרצל קוזשווילי, שהוא העורך של COL. אז הוא הרבה שנים לא היה לו ילדים. מכירו את הסיפור הזה איתו? זה התפרסם עכשיו, הוא פרסם את זה. הוא היה ביוד זין בכסלב, אני אספר. הוא היה ביוד זין בכסלב, שלח אותו חבר שלו טוב, שנגע לו ללב, והסיפור הזה שכל כך הרבה שנים הוא נשוי עם אשתו ואין להם ילדים, אז הוא שלח אותו לרבי, נתן לו כסף לנסוע לרבי, הוא אמר לו, אבל בתנאי, יש לי כמה תנאים, אתה לא מספר לאף אחד שאני נתתי לך את הכסף, אתה הולך רק לציון של הרבי להתפלל שמה, ומיד חוזר, אתה לא עושה שופינג, אתה לא עושה כלום, ושמה אתה אומר את המענה לשון, את כל המענה לשון ועוד כמה דברים שהוא אמר לו להגיד. טוב, זה הכל. ואתה חוזר, אתה ממוקד מטרה, לזה אתה נוסע. אז הוא מספר שהוא עמד מחוץ לאוהל הקדוש, אחרי שעשה מה שעשה, התפלל, הכל. וזה היה בי"ז בכסלו, והוא אמר לרבי, רבי, אני מבקש ממך את הישועה, ושזה יהיה לא יותר משנה. זאת אומרת, עד שנה, שעוד שנה אני אבוא לכאן, להודות לך על הנס הגדול, מה שהיה. טוב. והוא חזר לארץ, וכמובן אשתו התעברה, וקבעו לה תאריך לידה. מה התאריך ללידה? י"ז בכסלו. טוב, אז הוא התפעל, הוא אמר, אבל בסך הכל, לידה ראשונה. זה יכול להיות שבועיים לפה, שבועיים לשם, לידה ראשונה זה בכלל לא מדויק, מה שאומרים לך בחודשים הראשונים. ומה קרה? זה היה בשבת, ובשבת לקחו את אשתו לבית רפואה, והיא ילדה במוצאי שבת, שזה היה כאילו בארץ, י' ח'. אבל אז הוא אמר לעצמו, רגע, אבל בחוץ לארץ זה י' ז', ואני עמדתי הרי בחוץ לארץ. אז בדיוק שנה, בדיוק מהיום הזה, משהו הבטיח לקדוש ברוך הוא, אז התבשר בשורות טובות. אז מה שמיוחד בסיפור הזה, זה כל מיני סיפור מאוד מאוד, שמעצים את הנס העכשווי שקרה, אבל יש בו עוד נקודה, יש המשך לסיפור. אז הוא אומר ככה, כמובן, החברים שלו, כולם ברכו אותו, אבל היה אחד מכפר חב"ד שאמר שהוא מתקשר והוא מבקש להתנצל בפניו. למה הוא מבקש להתנצל בפניו? שהוא כל השנים נמנע מלעבור על ידו, נמנע מלשבת על ידו. שזה מאוד קשה לשבת ליד מישהו שלא נולדו לו ילדים, והוא מקנה קצת באחרים, וזה קשה לשבת ואין לך מה להגיד לו, אז הוא כל החיים נמנע בכלל מלהיות בחברתו, כדי לא לבוא איתו בכלל במגע. והוא אומר, על זה אני מצער, שכל השנים שלך היה קשה, אז אני הייתי רחוק ממך, ואני מבקש ממך סליחה. אז רואים מה? רואים פה שעניין של עקרות, זה עניין קשה מאוד. הבריות, קשה לך עם הבריות, לבריות קשה איתך, אתה לא מסתדר, מאוד קשה, זה הופך את החיים לסיוט. והאימהות שלנו הצדיקות, כולן היו עקרות. אז את אמרת את הנקודה של הביאור, שעליה אנחנו נרחיב, תחזרי מה שאמרת, למה הקדוש ברוך הוא עשה? הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים. שהוא היה צריך את התפילה שלהם. ויש תימה גדול, אנחנו נוסיף, שרחל אמרה ליעקב שהיא רוצה פרי בטן, ועם עין מתה אנוכי. ויעקב אמר לה, אתה חטא אלוקים? מה קרה? זה בעיה שלך, הוא אמר לה. זה לא בעיה שלי.
אני, את רואה, אני מסתדר, אני יכול להוליד. הנה, אחותך. רשי אומר שהוא לא אמר נכון. כך עונים את המועקות? יש מדרשים שאומרים, בכיוון מה שאת אמרת, איך אתה ענית לה בצורה כזאת, חייך שהבנים שלך יצטרכו לבניה. מתי היה? יוסף במצרים. וואו. זאת אומרת, זו תשובה כאילו, אבל צריך להבין את התשובה של יעקב. איך ייתכן שהוא אמר לאשתו, זה בעיה שלך, לך יטפלי בזה. אני בסדר, אני מסודר אני. אני לא צריך. לך יחפשי את העניינים שלך. זה לא קשור אליי בכלל. מה, איזה מין תשובה היא זאת? זה אנחנו צריכים לעמוד, אם בכלל הוא ענה לה כזאת תשובה. אנחנו צריכים להבין מה הוא אמר לה שם. אז זה סיפור על, אתם יודעים, יש שושלת של חסידות צ'רנוביל, התחיל רבי נחום מצ'רנוביל, ואחרי זה מרדכי מצ'רנוביל, והוא למעשה היה רבי שלא היה לו בית מדרש משלו. וכשהוא ככה היה ענב כזה, ענב וצדיק, וכל פעם הוא היה מגיע לעיר אחרת, אז הוא היה מתאכסן אצל אחד החסידים באותה עיר מהחסידות שלו. וככה היה ידוע, בתור רבי כזה שמגיע להתארח בבתים של אנשים אחרים, והיה ככה חוגג את החגים ואת המועדים ואת השבתות עם, עם החסידים שלו ביחד. והיה עיר אחת, שתמיד הוא היה מתארח בבית של הגביר היהודי שם. היה אדם, הוא היה די, היה לו הרבה עשירות, לא היה מיליונר, אבל היה לו נכסים. היה לו את בהרחבה מה שנקרא. והרבי כל שנה היה מתארח אצלו. מגיע, מתארח, מגיע, מתארח. יום אחד הוא שולח את המזכיר שלו לפני, את מכירה את הסיפור? לא, סיפרת טופו. יכול להיות. מכירה, אז הוא שולח את המזכיר שלו ואומר לו, הרבי מבקש שאתה תביא לו 10,000 רובל. טוב, זה סכום עצום. אפילו שהוא בן אדם עמיד מאוד, אפילו ימכור את הבית ואת החמור ואת הפרה, לא יגיע ל-10,000 רובל. אז, ועוד לא מתאים שהרבי יבקש ממנו כזה סכום. ועוד מה? עד לשבת קודש. לפני כניסת שבת, שהכסף יהיה על השולחן, או שהרבי לא בא אליך. הרבי לא בא אליך. אם אתה לא משלם, הרבי לא מגיע. טוב, לא הצליח. לא הצליח לגייס את הסכום. זה סכום כזה עצום. הוא לא הצליח לגייס. נכנס שבת קודש, בטרם, ממש כמה דקות לפני כניסת שבת, הרבי כמובן התארח אצל מישהו או שכן שלו על ידו, ואמר למזכיר, לך תגיד לו שהוא גם, שהוא לא יגיע להתוועדויות. לא רוצה לראות אותו. שלא יגיע להתוועדויות, אם הוא לא משלם, עד שהוא לא משלם, אני והוא, כל אחד בצד השני של הרחוב. קווים מקבילים, לא נפגשים. אין כזה דבר, צריך לשלם. אז הוא כבר כל השבת התחבץ לבבו, הוא שומע את השירים, והוא לא יכול אפילו לבוא לראות את פני רבו. ועוד הוא מרגיש שהרבי מקפיד עליו על איזשהו משהו. אז נשבר ליבו בקרבו, והוא צועק לאלוקים, אלוקים, מה כבר ביקשתי? אני מבקש, תן לי, אחד הדבר הכי חשוב לי בחיים זה הקשר שלי עם הרבי שלי, תן לי את האפשרות. שאני אוכל, תן לי לזכות בלוטו במילים פשוטות הוא ביקש, כדי שאני אוכל לשלם לרבי מה שהוא רוצה. כי אחרת הרבי לא מוכן לראות אותי. טוב, ואז במהלך השבוע הוא יצא לנסיעה עסקית, הרי האיש עמיד, איש עסקים, וחזר לאחר כמה שבועות. אבל בזמן שהוא לא היה מה קרה, הצבא הרוסי היה עובר בערים, וכל פעם שהיה עובר, היה מתארח. אבל מתארח על ידי הפקעות. הוא מחליט, הוא לוקח את כל הבית, וזה, אז איפה באים להתארח? איפה שהרבי רוצה להתארח, נכון? בבית הכי יפה, איפה שיש הרבה מיטות, הרבה מקום, אחוזה כזאת קטנה כמו שהיה להוא. שם החליטו להתנחל לו כל החיילים. וישבו שם כמה שבועות שהוא היה בעסקים, ואז בבת אחת הם נקראו לחזית. אז הם עזבו חצי הכל ורצו לחזית ושכחו אוצר גדול. אוצר גדול שהם אספו שלל ומהרבה מקומות, השאירו שם. המשרתת ראתה את זה, וכשבאה לבית באה, אומרת לו, בוא תראה מה השאירו אצלך בבית. טוב, וכמובן שבאוצר הזה היה מספיק כדי לשלם לרבי שלו. אז הוא מגיע לרבי מצ'רנוביל, ואומר לו, רבינו, בבקשה, השגתי לך את הכסף. אז הוא אומר, הכסף הזה הוא שלך, הוא לא שייך אליי. אז הוא אומר, אז למה ביקשת את זה ממני?
הוא אומר לו הרבי, בראש השנה נגזר עליך שאתה תזכה, אתה צריך לזכות באושר מופלג. ואתה לא מבקש את זה ולא דורש את זה, ויש כלל שגם אם מגיע ואתה לא מבקש, אז לא נותנים. גם אם גזרו עליך דברים טובים ואתה לא עושה מאמץ בבקשות, אז לא תקבל אותם. ואני יודע, הרי אתה חסיד אמיתי. חסיד אמיתי לא יבקש על גשמיות. חסיד אמיתי מבקש רק על דברים רוחניים. הוא לא מתחיל, תן לי כסף, תן לי כסף, תן לי כסף. אבל הקדוש ברוך הוא מצפה שנפנה אליו גם בדברים הגשמיים. ולכן עשיתי לך את התנאי הזה שאני לא רוצה לראות אותך. כי רציתי לעורר בך את העניין הזה שאתה תתפלל על עצמך בשביל עצמך. וזה מה שהיה. אותו דבר הקדוש ברוך הוא אומר על האימהות. הן יפות. נכון, כולם יפות. כולם עשירות. נאות הן. עשירות הן. יש מדרש כבר. הן לא צריכות שום דבר מהקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הן לא מבקשות? אני אקח להם את הדבר שהכי חשוב להם. הדבר של ההולדה. את כוח ההולדה אני אקח להם. והקדוש ברוך הוא עשה שינוי הטבע שלהם, שהם לא יוכלו ללדת. עד שהם לא יבקשו. וזה כדי שאנחנו נלמד את העניין הזה, שלא רק זה שלא נותנים לבן אדם, זה יותר חמור מה שאמרנו, לא נותנים לבן אדם של, שהוא לא מבקש את מה שמגיע לו, אלא גם שזה בן אדם לא טוב, אני מסתפק במועט, לא צריך יותר. גם את המועט לוקחים לו, כדי שהוא יבקש. זאת אומרת, זה העניין, והתפילה היא הרבה מעבר, עכשיו אני אקרא לזה עוד שלב, תפילה היא הרבה מעבר לבקשה. בקשה זה הרובד הכי תחתון בתפילה. ואתם יודעות איך נקרא... איך זה שייך לתפילה? אז אחת וחמה וחמה צריך להתפלל. לא, אני אומרת, אני חוטה, אבל אני מבקשת מהשם שיביא לי אותו, שחסר שאיפות בחיים, כאילו. להתפלל על דברים שליליים, כאילו? לא הבנתי את ה... לא, אני אומרת, אני חוטה, אני עושה חטא עכשיו, כן? לא משנה, אני הולכת פה, אני הולכת לשם. אני עושה חטא בפועל. ואני עדיין מבקשת מהקדוש ברוך הוא, השם תביא לי ככה, השם תביא לי ככה. אני רוצה... זה, תראי, איך אומרים, יש מצוי, יש רצוי. כולנו בני אדם, כולנו זה, כל אחד יש לו את הבעיות שלו. אבל איך, אם אנחנו רוצים אי פעם להיות טובים, הקשר שאנחנו בונים עם הקדוש ברוך הוא, זה באמצעות התפילה. ואני אסביר גם את העניין על פי המילה תפילה. באנגלית זה נקרא prayer. אתם יודעים מה הפירוש prayer? להתפלל. כן, prayer זה בקשות. לבקש. לבקש, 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 לבקש. כל הזמן לבקש, זה פרייר. אבל התפילה בעברית היא נקראת תפילה, היא לא נקראת בקשה. למה? כי זה התופל כלי חרס. התופל זה המחבר. זאת אומרת, הרבי אומר שהפירוש המילה בעברית של תפילה זה הרבה יותר מבקשה. דרך הבקשות אנחנו מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. כי אנחנו צריכים להיכנס לפוקוס. אנחנו כמה פעמים, בן אדם הולך וזה, צריך כמה פעמים ביום להיכנס לפוקוס. בנות לא כל כך, נשים לא כל כך, כי הם בפוקוס במילא. אבל הגברים, הם צריכים 3 פעמים ביום להתאזן. לדעת מי מביא להם את הכסף, מי מטפל להם בכל העניינים, שלא יתחיל לעלות להם יותר מדי האגו לראש. אז זה העניין של תפילה. תפילה ברובד זה גם בקשה. תומכות, תומכות, נכון, תומכות מה לעשות, הוא חייב להתפלל, להבין מה קורה. אז יש את הבקשה שבתפילה, אבל יש גם את הקשר העמוק שאנחנו בונים עם התפילה. והקדוש ברוך הוא לא צריך את הבקשות שלנו, הוא צריך את הקשר העמוק איתנו. זה בדיוק הנקודה שהוא מבקש. הקדוש ברוך הוא מתהווה לתפילתן של צדיקים, הוא מתהווה לדעת איך האנשים רוצים להיות קשורים אליו. וגם כשמבקשים גשמיות נהיים קשורים אליו, וגם כשמבקשים רוחניות על אחת כמה וכמה, גם כן נהיים קשורים. וידוע הסיפור על האדמו"ר הזקן, שהוא החליט, היה לו, עמד על פרשת דרכים, ולא ידע לאיפה ללכת, למזריץ' או לווילנה. בווילנה היו למדנים גדולים, ובמזריץ' היה מגיד ממזריץ'. אז איפה הולכים? אז איך הוא החליט, לאן הוא הלך? למזריץ'. איפה שהולכים, כן, איפה שלומדים להתפלל. שאלו אותו, למה הלכת למזריץ' ולא לווילנה? אז הוא אומר, ללמוד, אני קצת יודע. להתפלל בכלל לא.
אז החלטתי ללכת לשפר את ה... איפה שאני לא יודע בכלל. אז זה הבכלל של האדמו"ר הזקן. כן.